משפחת בזק בינלאומי, התכנסנו פה הערב לכבוש פסגה. אנחנו הולכים לטפס את המצדה ביחד. זאת הדרך לנצח, בדרך קשה ועיקשת. זו חוויית חיי. כבשת אותה. אנחנו ווינרים. אנחנו יותר ממספר אחד. תראה את השביל הענק הזה, ואת כל החבר'ה של בזק בינלאומי שמגיעים לפה, ותבין מה זה אחדות, מה זה לכבוש מטרה. סחבתי אותו. הנה, תראה. סע, יאללה. מה זה ביחד? תראה, לא נפרדים שם אחד מהשני. כל פעם אני נדהם מחדש בחברה הזאת. כל פעם אני מסתכל ואני נדהם מחדש מהיכולות, מהביחד. מה שלא פשוט, אותו אנחנו עושים הכי טוב. אחריי חבר'ה. ווינריות זה אומר שצריך לנצח, ונשמה זה עם סטייל. זה אומר שאתה עושה את זה עם הערכה לאחרים, עם ערכים, לא רצח בעיניים. תראה איזה מגוון אנשים עוצמתיים, ווינרים אמיתיים. שאלת מקודם מה זה נשמה? זאת נשמה! נשמה! הפסגה היא אתגר, הצלחה כה מרגשת, ולווינרים שמור במקום. והדרך למעלה יפה ומיוחדת, והנשמה מאירה את הכל. והנשמה היא חלק בלתי נפרד מהסך הכולל שלנו. לעשות את הדברים עם מחשבה על האחר. לעשות את הדברים ולחתור קדימה ולא להתפשר על המצוינות, אבל מתוך התחשבות באגף שליד, בחבר שליד, בצוות שליד. יותר ממספר אחת, זה חלום שהגשמנו יחד, זה חלום שנולד מהלב.